זה פסל בכניסה לשדה תעופה בבנקוק. יש פה איזה מלך של משהו, עומד על סלע, שמלא תאילנדים מושכים אותו. הם מושכים את הדרכון עם השלוש נשים. אלה מושכים גם מהצד השני. והמלך הזה שעומד על הסלע, שעומד על הדרקון, שמנסה למשוך אותו, שעומד על צב, שמתחת לצב יש דגים, וכל זה נקרא ים החלב. אני מנסה גם להתכוונו, אבל... זה פסק.